השיעור יהיה לעילוי נשמת מרדכי יעקב בן אברהם אליהו. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בו שנת תשע"ה, עוסקת הפרשה בתחילתה בשלוש המכות האחרונות שהכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים: מכת ארבה, מכת חושך ומכת בכורות. ראיתי פעם, אם אני לא טועה, בספר של אחד מאדמו"רי בית מוז'יץ, אבל ניסיתי למצוא את זה היום, לא הצלחתי, אבל כמדומני ששם ראיתי את הרעיון. הוא כותב שכל מכה שהקדוש ברוך הוא הביא על המצרים במצרים התחילה בט"ו בחודש. כך הוא כותב. את הרעיון שלו הוא בונה מבחינה שכלית, היות והמכה האחרונה הייתה בליל ט"ו, הרי עם ישראל יצא במצרים בט"ו בחודש ניסן, אז בליל ט"ו הייתה המכה. אם המכה הזאת הייתה בליל ט"ו, אז כל מכה ומכה הייתה חודש ימים, כידוע לכולם. או שהמכה נמשכה שבוע ושלושה שבועות התראה, או שהמכה הייתה שלושה שבועות ושבוע התראה. שתי דעות בחז"ל. אם ככה יוצא שכל מכה התפרסה על פני חודש ימים. אם המכה התפרסה על פני חודש ימים, יוצא שהמכה של בכורות הייתה בט"ו בחודש ניסן, המכה של חושך הייתה בט"ו בחודש אייר, ט"ו בחודש אדר, והמכה של ארבה הייתה בט"ו בשבט. כך הוא כותב. הוא מביא מה שכותב הזוהר. הזוהר כותב שכל מכה ומכה שהכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים הייתה בחינה של נגוף ורפו. נגוף למצרים ורפו לישראל. כותב שם אחד מאדמו"רי בית מוז'יץ, הוא אומר שכל מכה שעברו המצרים, מכת ארבה, הייתה בט"ו בשבט. אז הנגוף למצרים מה היה? שכל העצים שנשאר עוד מהברד חיסה לארבה. כנגד זה היה רפו לישראל, שבט"ו בשבט זכינו שבעזרת השם בעוד שבועיים כולנו נאכל פירות בט"ו בשבט. בט"ו בשבט, אם להם אכלו את הפירות, אז אנחנו נאכל בעזרת השם את הפירות. הגיע, הוא אומר, ט"ו בחודש אדר, זה פורים. למצרים היה חושך. מה היה ליהודים בפורים? היהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. יוצא שכל מכה שהייתה למצרים, הוא כותב, הייתה לעם ישראל אחר כך לאורך דורות בדיוק ההפך מזה. כך כותב הספר של האדמו"ר ממוז'יץ. כך אני זוכר שראיתי את זה פעם. אנחנו נמצאים בפרשה שעוסקת בשלושת המכות האחרונות, ובעצם נמצאים לקראת שלוש פרשות שאחת הולכת אחר השנייה, שכל אחת עוסקת במועד. הפרשה שלנו עוסקת בליל הסדר, הפרשת הבאה, פרשת בשלח, עוסקת בשביעי של פסח, והפרשה שאחרי זה עוסקת בחג השבועות. אז יש לנו כאן שלושה מועדים אחד אחרי השני: ליל הסדר ופרשת בו, שביעי של פסח פרשת בשלח, ופרשת יתרו קבלת התורה, זה חג השבועות. אני רוצה היום בסייעתא דשמיא לעסוק בנושא שמבחינתי היה בו דבר מאוד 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 מעניין. התוודעתי אל הרעיון מתוך ספר שנקרא מתנת חיים. הספר הזה כתב אותו הרב מתתיהו סלמון שליטא, המשגיח של ישיבת ליקווד בארצות הברית. יצא הגדה של פסח שנה שעברה בשם ספר מתנת חיים, ושם במאמר ט' הוא עומד על העניין של פתח בגנות וסיים בשבח. מתחיל בגנות ומסיים בשבח, כדברי הגמרא במסכת פסחים. ושם עומד הספר מתנת חיים על הערה מאוד מאוד מעניינת, ואני רוצה בסייעתא דשמיא להרחיב אותה, כי הוא מתמקד ממש בשתי נקודות. אני רוצה להרחיב את זה לכל ליל הסדר, כי באמת יש כאן דבר מאוד מעניין, שברוך השם חידוש, אתה לומד אותו פעם ראשונה, אתה מתרגש לראות עד כמה הדברים נפלאים. ליל הסדר, בכל פעולה שאנחנו עושים בליל הסדר,
אנחנו עושים דבר והיפוכו. פלא מופלא, דבר והיפוכו בליל הסדר. אז כמובן שאתה מתחיל בגנות ומסיים בשבח, אז יש לך דבר והיפוכו, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, מתחיל מדבר רע ומסיים בטוב. אנחנו רוצים להתחיל שלב אחרי שלב. קדש, מקדשים על היין. בשבוע שעבר דיברנו שארבעה כוסות של יין כנגד ארבעה לשונות של גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. דעה נוספת, כנגד ארבע כוסות המוזכרים, מוזכרים במה? מוזכרים בחלומו של שר המשקים. אומרים רבותינו שבשעה שאנחנו שותים את הארבע כוסות צריך להיות בהסיבה. מה מסמל הסיבה? שבן אדם מסב, זה מסמל שהוא נמצא בבחינה של חירות. אתה מסמל בן חורין. דרך בני מלכים אוכלים בהסיבה, עבדים לא אוכלים בהסיבה. אנחנו בלילה הזה כולנו בני חורין, אז אנחנו מסיבים. אנחנו שותים ארבע כוסות, אומרים חז"ל פסחים קי"ז, ארבע כוסות תקנו רבנן דרך חירות. השתייה של ארבע כוסות זה דרך חירות. אתה שוכב על הצד, בני עדות תימן לא רק שוכבים על הצד, מישהו אמר לי שהם שוכבים לגמרי על המיטה, לא רק על הצד, אלא נשכבים לגמרי על המיטה, מלא כל אחד בהמינק שלו, ולכן שוכבים דרך חירות, כל אחד בחירות שלו. אומר המחבר, סימן תע"ב, מרן הבית יוסף, מצווה לכתחילה לחזור אחר יין אדום. כשעה שאתה שותה את הארבע כוסות, ראוי, מצווה שהיין הזה יהיה יין אדום. האמת היא זה גם מדינה דגמורה, במסכת פסחים קופחת, רבי יהודה אמר, צריך שיהיה בו טעם ומראה. אמר רבא, מיתם עד רבי יהודה, דכתיב, אל תראה יין כי ית אדם. אז מכך משמע שיש עניין שהיין ייראה אדום. אומר שם המהרש"א, כתוב, אל תראה יין כי ית אדם, תראה משמע שהראייה עצמה, שאדם רואה שזה אדום, זה עצמו עושה לו משהו, עושה לו איזה דבר של שבח, שהוא רואה שזה אדום. מה פתאום לוקחים יין אדום? אז חז"ל מביאים את הפסוק, אל תראה יין כי ית אדם, פסוק בספר משלי. באה המשנה ברורה ואומר, ועוד זכר לדם שהיה פרעה שוחט ילדי ישראל. אתה יודע למה אתה לוקח יין אדום? זכר לדם שפרעה היה שוחט ילדי ישראל, לכן אתה משתמש ביין אדום. רבותיי, מישהו יכול להסביר לי איך אתה יכול לשלב בין שני הדברים האלה? אתה לוקח יין, שוכב בו דרך חירות, וכשאתה שוכב אתה שותה דרך חירות, אתה מסתכל על היין שהוא אדום, אתה אומר, שחטו את הילדים, זה נחמד דווקא, שחטו ילדים ועכשיו אתה שוכב באסיבה, דרך חירות, אתה שוכב עכשיו דרך חירות על חשבון זה שהילדים נשחטו. איך אתה מחבר בין שני הדברים האלה, שאתה לוקח יין אדום, זכר למה ששחטו את הילדים, ואתה שם, עושה אותו מסובין, הדברים האלה בכלל סותרים אחד את השני. דבר והיפוכו. אז אליבא דהאור זרוע, האור זרוע מביא סיבה נוספת למה יש יין אדום. למה יין אדום? אומר האור זרוע לעורר את הזכות של עם ישראל שעשו בליל הסדר, כמו שרש"י מביא כאן, היה רבי מתיה בן חרש אומר, עם ישראל יצא ממצרים ולא היה להם שום מצווה, נתן להם הקדוש ברוך הוא שתי מצוות, דם פסח ודם מילה. אומר האור זרוע, כדי לזכות את הדם פסח ודם מילה, לכן אנחנו שותים יין אדום, כך כותב האור זרוע. הפרי מגודים כותב שהסיבה שאנחנו שותים יין אדום, זכר למכת דם שבה הוכו המצרים במצרים. אז על פי הסיבות האלה, טוב מאוד, אתה עושה מסובין. למה מסובין? כמו שאתה נזכר שעם ישראל היה לו זכות של דם פסח ודם מילה, אתה עושה מסובין עם יין אדום, נזכור שמכת דם היא המכה הראשונה שבה הוכו המצרים במצרים. אבל אליבא מה שמביא המשנה ברורה, שהסיבה שלוקחים יין אדום, כי ילדי ישראל נשחטו ופרעה רחץ בדמם, איך אתה יכול לקחת יין אדום ולשבת איתו בהסיבה ולחשוב שאתה בן חורין על חשבון הדם של הילדים? זה דבר שנראה דבר והיפוכו באותו דבר, דבר שלכאורה צריך ביור. בוא נלך לשלב נוסף. אני קופץ ישר למצה ונחזור בחזרה תכף לכרפס. נעבור למצה. שואל השלה הקדוש שאלה מאוד יפה. בליל הסדר אנחנו אומרים, מצה זו שאנו אוכלים על שומה,
הרי רבן גמליאל אמר, כל שלא אמר שלושה דברים האלה בפסח, לא יצא ידי חובתו, פסח מצה ומרור, ואז מה אתה אומר? מצה זו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וגאלה, שנאמר ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, וגם צידה לא עשו להם. יוצא שלמה אתה שותה, למה אתה אוכל מצה? אתה אוכל מצה בגלל שגירשו אותנו ממצרים והבצק לא הספיק להחמיץ. אם אלה הדברים רבותיי, יוצא שמה מסמלת המצה? המצה מסמלת, מה מסמלת המצה? היא מסמלת חיפזון, יציאה ממצרים. יוצא שאכילת המצה מסמלת את גאולת מצרים. שואל השלה הקדוש, איך אתה יכול לומר שהמצה מסמלת את גאולת מצרים? הרי איך התחלת את ליל הסדר? הלך מעניה דאכלו אבתנה בארה דמצרים. אתה אומר שאת המצה הזאת אכלו אבותינו בארץ מצרים. מה הם אכלו? את המצה הזאת. מי נתן להם לאכול מצות במצרים? המצרים. אמרו להם, מה אתם חושבים ניתן לכם לאכול לחם? הלכו ונתנו להם לאפות בצק, והבצק הזה היה בקושי רבע שעה בתנור. ואדם שאוכל בצק, אומרים חז"ל, זה נשאר אצלו במעיים הרבה זמן, זה לא מתעכל. אז במקום שיווצר מצב כזה, שהם יאכלו ואחרי 4 שעות יצטרכו עוד פעם לאכול, נתנו להם לאכול בצק, נתנו להם לאכול מצה, והמצה הזאת נשארת בתוך גוף האדם 15 שעות, ואז מילא אנשים לא צריכים לאכול, זה נספק בתוך המעיים, נשאר תקוע בפנים. אז אתה בליל הסדר פותח את ליל הסדר, מה אתה אומר? הלחמניה, הלחם הזה אכלו אבותנו בארה דמצרים. המצרים נתנו להם את זה. אתה מגיע למצה זו שאנו אוכלים על שומה, מה אתה אומר? אתה יודע למה אנחנו אוכלים מצה? כי יצאנו ממצרים בחיפזון, אז תחליט. את המצה אתה אוכל כי יצאת בחיפזון, או שאת המצה אתה אוכל משל שזה היה לחם עוני שהכילו במצרים. לכאורה יש כאן שתי דברים שסותרים אחד את השני. זה שאלת השלה הקדוש. בא הרמב"ן בפרשת ראה, בפרק ט"ז פסוק ג', אומר הרמב"ן, המצה עצמה כוללת שתי דברים. אומר הרמב"ן, בוא נקרא את הפסוק, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים. אומר הרמב"ן, הוא באר בכאן דברים רבים, כי הזכיר במצה שתהיה לחם עוני, להגיד כציווה לזכור שיצאו בחיפזון, ועוני זכר כי היו במצרים בלחם צר ומים לחץ. אומר הרמב"ן, המצה באמת רומזת לשני דברים. המצה רומזת ללחם עוני, שזה אכלו במצרים, לחם צר ומים לחץ. ויש כאן דבר נוסף. חוץ מזה, רומזת המצה לדבר נוסף. ומה הדבר הנוסף שהמצה רומזת לו? לזה שיצאנו בחיפזון מארץ מצרים. אז הפסוק עצמו, אומר הרמב"ן, רומז לך לשני דברים. למה אומר הרמב"ן? שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, אז יש לך כאן לחם עוני, ודבר נוסף, יש לך דבר נוסף, להגיד בחיפזון יצאנו מארץ מצרים. יוצא שבמצה עצמה יש לך דברים שסותרים אחד את השני. אתה אוכל מצה זכר ללחם עוני, ואתה אוכל מצה זכר לזה שיצאת בחיפזון במצרים. הפוך על הפוך באותו דבר. מצד אחד אכלנו את זה כשהיינו במצרים, ומצד שני אכלנו את זה שנגאלנו. אומר רבנו עובדיה ספורנו שם בפרשת ראה, כי זה באמת ככה, אומר רבנו עובדיה ספורנו. מה הוא אומר? הקדוש ברוך הוא נתן לנו לאכול שם לחם עוני, וכנגד זה בגאולה נתן לנו את המצה. והוא מה שנאמר, והפכתי אבלם לססון. אותו מצה שאכלת בשעת האבל, אותו מצה עכשיו אתה אוכל בססון. אומר לנו רבנו עובדיה ספורנו, אדרבה ואדרבה, זה בדיוק נעשה ככה. אותו מצה שהייתה אבל בזמן שהיינו בשיעבוד מצרים, אותו מצה עכשיו אנחנו אוכלים אותה בשעה שאנחנו יצאנו ממצרים. אלה הדברים שאומרים רבותינו. יוצא שבמצה עצמה יש לנו דבר והיפוכו, עוני מצד אחד וחיפזון הגאולה מצד שני. רבותיי, בואו נעשה רוורס, נחזור בחזרה לכרפס. מה עושים בכרפס? בכרפס לוקחים תפוח אדמה מבושל לאשכנזים, ולבני עדות המזרח לוקחים עלי סלרי. כל אחד והשיטה שלו, כל אחד מה שהוא נוהג, יש כאלה נוהגים לקחת קולרבי, יש כאלה שנוהגים לקחת צנון, כל אחד בשיטה שלו. בקיצור, אנחנו צריכים להתכונן, בעוד 10 שבועות ליל הסדר, צריכים להתכונן.
בכל אופן, כל אחד מה שהוא עושה, צריך לדעת בדיוק את המנהג שלו. לוקחים את זה ומטבילים את התפוח אדמה או את הצנון או את העלי סלרי, מטבילים אותם במי מלח או בחומץ. בשביל מה עושים את זה? בשביל מה עושים את זה? אומרת הגמרא פסחים קוף י' ד' טיבול הקרפס, למה? כי היכה דלהבה הקרה לתינוקות. אומרת הגמרא, כדי שהילדים ישאלו שאלות. מה הילד שואל? הוא בחיים שלו לא רואה שמטבילים לפני האוכל. אין מושג של הטבלה לפני האוכל. אדם נוטל ידיים, מה אתה עושה בשבת רגילה? נוטל ידיים, עשית קידוש, אתה ניגש איתו לידיים, ואז אתה עושה הטבלה, אתה לוקח את החלה, מטביל אותה בתחינה, לוקח את החלה, מטביל אותה בחומוס, לוקח את החלה, מטביל אותה בחריימה, לוקח את זה, מטביל את זה בסחוק. כל אחד לפום דרגי דילי עושה מה שהוא רוצה עם ההטבלה. נו בסדר גמור, בסעודה אתה כל הזמן מטבילים. בלי כל הזמן, כל העבודה שחצל מהעבודה של הסעודה, זה הטבלה. אומר הילד, אבא, מה הולך כאן? עשית קידוש, עשית קידוש, נטלת ידיים. לברך לא בירכת, ואתה לוקח קרפס ומטביל אותו במי מלח. תחכה לסעודה, שם תטביל, שם כולם מטבילים. הילד שואל שאלה, אמר לה, אבא, כל הכבוד, עוד רגע אני אגיד לך למה. למה נפקמינה? הנפקמינה היא עצומה. רבותיי, מה קורה? בוא נשאל רק את השאלה. מה קורה לבן אדם שאין לו יין לארבע כוסות? אין לו יין. ארבע כוסות. או שיש לו יין ואסור לו לשתות יין. מבחינה בריאותית אסור לו לא יין ולא מיץ ענבים. האם הוא עושה קרפס או לא עושה קרפס? למה? כי אותו בן אדם שאין לו יין או שיש לו יין ואסור לו לאכול לשתות יין, על מה הוא עושה קידוש בתחילת הסעודה? ובמקום להגיד בורא פרי הגפן, מה הוא אומר? המוציא לחם מן הארץ. מברך מקדש ישראל והזמנים, ושהחיינו, ועל אכילת מצה, ואוכל כזית מצה במסובין, ומתחיל את הלך מעניה. פירוש הדבר שהאדם הזה מתחיל עכשיו, את הקידוש הוא עושה על המוציא, אז זה עושה קידוש. אם הוא עושה קידוש על המוציא, אם ככה, אם הוא עושה את הקידוש על המוציא, אם ככה רבותיי, אין לך בשביל מה לעשות את הקרפס. למה אתה עושה קרפס? קרפס אתה עושה בשביל שישאלו הילדים. למה? אבא, הפעם אתה לא עושה לפני המוציא, אתה לא עושה הטבלה. אבל אם הוא עשה כבר המוציא, אז הוא כבר התחיל את הסעודה. בתוך הסעודה אתה כל הזמן מטביל. אז אין כבר לילד לשאול אותו, מה פתאום אתה מטביל? מה פתאום אני מטביל? כי בסעודה כולם מטבילים. אז אם ככה אין כבר שום מנהג, אין פה שום עניין לעשות את הפעולה הזאת. ולכן ברגע שהאדם עושה את הקידוש על הפת, עושה את זה על המצה, אתה כבר לא צריך קרפס. אם אתה אומר שהסיבה היא כדי שישאלו התינוקות, אין כאן שאלה של תינוקות, כי נכנסת לסעודה, ובסעודה כולם מטבילים. אבל ישנם עוד סיבות. מה פתאום אנחנו מטבילים את הקרפס במי מלח? כותב רבנו מנוח, אומר רבנו מנוח על הרמב״ם, למה קוראים לזה קרפס? אתה אומר, אתה לוקח תפוח אדמה, מטביל במי מלח, אתה לוקח עלי סלרי, מטביל, למה קוראים לזה קרפס? מה זה קרפס? אומר רבנו מנוח על הרמב״ם, קרפס, אתה יודע למה קרפס? זה קרפס, זה סוג של בגד. מה זה הסוג של בגד? בעזרת השם, בעוד שישה שבועות, נקרא מגילת אסתר. מגילת אסתר, אחד מהבדים שמופיעים שמה, זה חור, קרפס ותחלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן. זאת אומרת, שיש מין אחד של בגד שנקרא בשם קרפס. אומר רבנו מנוח, הבגד שאוסו עשה יעקב אבינו ליוסף, ועשה מנו קטונת פסים, היה עשוי מבד שנקרא קרפסים, זה סוג הבד. והיות ואנחנו רוצים לבאר לכולם, מה פתאום אנחנו יושבים בליל הסדר, מאיפה התחיל כל הירידה למצרים? מאיפה התחיל הירידה למצרים? יוסף. בגלל יוסף הצדיק. אז לוקחים דבר שנקרא קרפס, לא קוראים לו קרפס, תפוח אדמה לא קוראים לו קרפס, וגם לסלרי לא קוראים קרפס. לוקחים דבר ומטבילים אותו במי מלח. מה מסמל המי מלח? המי מלח או שהוא מסמל את העניין של כותונת יוסף שהטבילו אותו בדם, אבל כאן אין דם. אתה שם מי מלח. מה מי מלח אומר לך? דמעות יש להם טעם של מי מלח. הוא מסמל את ויבק אותו אביו, את הדמעות שבכה יעקב אבינו, את הדמעות שבכה יצחק אבינו, על מה שהוא ראה, על זה אתה לוקח את הכותונת, את הקרפס, ומטביל אותו במי מלח.
בא ספר מטעמי יצחק ואומר שהסיבה שאנחנו מטבילים את הקרפס במי מלח, כי קרפס זה ראשי תיבות של כל סוס רכב פרעה. זה ראשי תיבות של קרפס. מה קשור כל סוס רכב פרעה? ולפי שטבעו המצרים בים סוף, המצרים טבעו בים סוף, והמים של הים הם מלוכים. לכן אתה לוקח ואומר, רבותיי, מה שאני אלך לקרוא, בסוף אתה יודע שאתה מסתיים, שכל המצרים נכנסו בתוך המים. למה זה דומה כביכול? יש אדם קורא ספר. בסוף הספר יש לך תמיד את התקציר שלו. את התקציר, אתה עושה קידוש, קודם כל הוא בחר בנו מכל העם, הוציא אותנו ממצרים ורומנו מכל לשון, והכל בסדר. זאת אומרת, שמע, ההתחלה הייתה, קודם כל הוא הוציא אותנו ממצרים. אתה רוצה לדעת איך זה נגמר? קרפס! לקחו את המצרים, שמו אותם במים, זה הפיניש. עכשיו אתה רוצה את האמצע, תתחיל לקרוא את ההגדה של פסח. טבלו אותם במים. בסדר, בקיצור, ממילא מלמדים אותנו רבותינו, מה זה הראשי תיבות של קרפס. אז אם אתה אומר שההטבלה של קרפס באה בגלל כותונת יוסף, אם אתה אומר שההטבלה באה בגלל כל סוס רכב פרעה, אם אתה מביא את כל מה שרבותינו מביאים סביב הקרפס, מובן טוב מאוד. יש לך ילדים שישאלו, אין לך ילדים שישאלו, אתה עושה את זה על המוציא, אתה עושה את הקידוש, אתה עושה על היין, לא, אתה עושה את זה כי זה ההתחלה של ההגדה של פסח, להגיד לך שהכל התחיל בגלל יוסף. אבל על פי מה שכתוב בגמרא שהכל נובע בגלל מה, כדי שהילדים ישאלו שאלות, אם התחלת ליטול ידיים כבר, אז אין שאלות, כי בסעודה אתה הכל מטביל, אם אתה מטביל הכל בסעודה, אז הכל, אתה לא צריך את זה. רבותיי, מה זה שאנחנו עושים הדבלה? מה זה מטבילים? שבכל הלילות אין המטבילים אפילו פעם אחת, הלילה זה שתי פעמים. ההדבלה, כותב רבנו האברבנל, בביורו להגדה של פסח, ההדבלה היא דרך חירות. אדם שבן חורין, אדם שהוא מתכהן כמו בני מלך, הוא עושה הדבלה. למה? הוא לא מסביר, אבל לא, הצברה אומרת שכך נוהגים בני מלכים, מטבילים. אני יכול להביא לכם ראיה, ראיתי פעם שני ערבים עושים סעודת בוקר. מה סעודת בוקר? הם קנו שתי קופסאות של טונה, וכיכר לחם, אבל לא כיכר לחם פרוס, כיכר לחם שלם. חצו אותו לשתיים, והוציאו מתוכו את הפנימית של הלחם, והכניסו בתוכו את כל הקופסה של הטונה. לקיים השנאמר, לחם על טונה תאכלו. וחיסלו את הכל, בתוך 3 דקות נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. ראיתי, איזה מין דבר זה? לקחת, לדחוף בתוך את כל הטונה? התשובה היא כן, ככה דרכם של עבדים. עבדים לא מטבילים לחם, זה לוקח הרבה זמן. לקחת, להטביל, מכניסים הכל בפנים, לוחצים, הכל בפנים, בתוך 3 דקות ממשיכים הלאה לעבוד. זה הדרך שלהם בעבודה. בני מלאכים לא יוציאו את הפנימית, יחרפו לו בתוכו דגים ובשר. אין דבר כזה. אלא מה? מטבילים, אוכלים את הבשר בנפרד, את החלה בנפרד. זה דרכם של בני מלאכים. יוצא שההדבלה מסמלת מה? מסמלת בני חורין, מסמלת בני מלאכים. רבותיי, אומר המשנה ברורה, למה קוראים לזה קרפס? קרפס ראשי תיבות סמך פרך, ש-60 ריבו מעם ישראל עבד עבודת פרך. אתה לוקח את הקרפס שמסמל 60 ריבו עבודת פרך, ומה אתה עושה איתו? מטביל אותו. מה מסמל את ההטבלה? בני חורין, מלכות. על זה שאתה הולך ומטביל 60 ריבו עבדו עבודת פרך, אתה מטביל את זה לסמל שאתה בן חורין? זה בדיוק כמו לקחת כוס של יין ולעשות אותו אדם, אדום, זכר לדם של התינוקות. דבר והיפוכו באותו דבר. ההמלכה, ההטבלה, סמל למלכות, סמל לחירות, וכל זה מסמל את ה-60 ריבו עבודת פרך. איך אתה יכול לעשות תרתי דסתרי באותו דבר? רבותיי, בואו נלך לשלב הבא. יש לנו הטבלה נוספת, חוץ מההטבלה של הקרפס במי מלח. מה ההטבלה הנוספת? חרוסת. אומרת המרא פסחים קי"ד. רבי אלעזר ברבי צדוק אומר, חרוסת מצווה היא, החרוסת מצווה מדרבנן. מהי מצווה? מה פתאום עושים את זה? רב לוי אומר, זכר לתפוח. רבי יוחנן אמר, זכר לטית. עומר אביי, הלכך צריך לכהויי, לכן צריך לעשות את זה חמצמץ. אם זה זכר לתפוח, התפוח הוא חמצמץ. אומרת הגמרא, וצורך לסמוכי, אתה צריך לעשות את החרוסת שתהיה סמיכה, לשים בה הרבה ירקות כדי שזה יהיה אב, שיראה כימותית.
רבותיי, לוקחים שני דברים. לוקחים את החרוסת הזאת, זכר לתפוח וזכר לטיט. זכר לטיט, מובן, כתוב וימררו את חייהם בעבודה קשה, אומרים חז"ל במדרש, מופיע בשמות רבה, פרשה א', עוד חב ד', ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא אליך, ויר בסבלותם. מה זה ויר בסבלותם? שהיה רואה בסבלותם ובוכה ואומר, חבל לי עליכם, מי ייתן מותי עליכם, שאין לך מלאכה קשה יותר ממלאכת עתיד. העבודה הכי קשה שיש זה עבודת עתיד. נו, אתה לוקח ועושה חרוסת בצורה של טיט, לומר, הנה, בזה עבדו, לעבודה הכי קשה. כנגד מה עושים? כנגד התפוח. אומר רש"י, גמרא בסוטה, דף י' א', אומרת הגמרא, ברגע שעם ישראל ילדו שישה בקרס אחד, איפה הם ילדו? הם ילדו אותם בשדה שנאמר תחת התפוח, רתיחה, אז הם אלה ילדו אותם בשדות תחת התפוח. ילדו אותם שם, באו המצרים, ראו תינוקות בשדה, מה הם עשו? הביאו מחרשות ורצו לחרוש אותם, שנאמר על גבי חרשו חורשים, העריכו למען איתם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שיקע אותם בתוכו, שהוא שיקע אותם בתוכו, נבלעו בתוכו, רק הלכו, הוציא אותם הקדוש ברוך הוא החוצה. ומה נתן להם לאכול? נתן להם לאכול שמן ודבש, שנאמר יניקהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. רבותיי, איזה ניסים היה שם במצרים. איך אתה יכול לומר ששמים חרוסת, אחד הוא זכר לטיט, העבודה הכי קשה, ואחד אומר לא, זה זכר לתפוח. מה זה תפוח? הנס הכי גדול שהיה לך במצרים, שילדו שישה בקרס אחד, ילדו אותם ברחוב, מתחת לעץ של התפוח, והקדוש ברוך הוא גידל אותם. או שזה כנגד הדבר הכי נורא של עבודת עתיד, ואם לא כנגד הדבר הכי נורא של עבודת עתיד, אז צריך להיות כנגד הלידה של שישה עוברים בקרס אחד, שילדו אותם בשדה. שני דברים הפוכים אחד בתוך השני. רבותיי, בוא נלך שלב הבא. ידוע לכולם, אולי אני אתחיל קודם משאלה נוספת שקשורה לחרוסת. אני לא למדתי, לצערי ולדאבוני, לא זכיתי עדיין לגמור את כל התוספותים בש"ס. לא זכיתי. אבל אני חושב שבתוספותים שכן זכיתי ללמוד, לא מצאתי כהתוספות הזה. התוספות נותן לנו מתכון איך עושים חרוסת. רבותיי, בעוד 10 שבועות נצטרך לעשות חרוסת. אז לדעת איך עושים חרוסת. אומר תוספות, מצאתי בתשובה סגאוינים, שלוקחים את כל הפירות שישנם בשיר השירים, ומכניסים אותם בתוך מקום אחד. אומר תוספות, אני מקריא. מפרש לעשות חרוסת בפירות שנדמה להם כנסת ישראל בשיר השירים. תחת התפוח עוררתיך, אחד. תפוח. כפלח הרימון רקתך, שתיים. התאנה חנתה פגיה, שלוש. אמרתי אעלה בתמר, ארבע. אגוז אל גנת אגוז ירדתי, חמש. רבותיי, אתם יודעים איך עושים? תוספות מביא מתכון בשם תשובה סגאוינים, איך עושים חרוסת? יוצא מן הכלל. אני כבר אומר לכם, המלצה שלי, אל תשימו תאנה בתוך החרוסת. תאנה, אתה שם אותה בחרוסת, יכול להיות שעשית אותה אחרי צהריים, עד הערב היא הולכת. זה מלא בתולעים, הם יכולים להתחיל לצעוד פתאום. לא כדאי לכם להשתמש בתאנים, זה יכול ללכת גם. בט"ו בשבט, ודאי שאל תכניסו את זה לפה, אם תלכים תאנים מיובשות שמביאים מארדואן, מטורקיה, ודאי שהכל מלא תולעים, למרות שזה יש לזה הכשר, וודאי שאסור לשתות אחרי זה חלב, כי זה בשרי לכל הדעות. אם ככה רבותיי, שתדעו, תאנים אל תשימו, אתם יכולים להגיד, הרי זה כאילו שמתי תאנה, אבל אל תשימו תאנים בתוך החרוסת, ודאי שלא. בכל אופן, אומר תוספות, נתתי לך מרשם, יוצא מן הכלל. אומר תוספות, אבל יש עוד דבר אחד. עוד דבר אחד תכנית בחרוסת שלא כתוב בשיר השירים. מה עוד תוסיף? אומר תוספות, ותכנית בתוכו גם שקדים. שקדים. למה שקדים? על שם ששקד הקדוש ברוך הוא על הקץ. הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ ושקד על הקץ, להוציא אותנו לפני הזמן, אז אל תשכח להכניס בתוכו שקדים. ברוך השם, רבותיי. תוספות נותן מתכון איך עושים חרוסת. שמעתם פעם דבר כזה? ראיתם פעם תוספות שנותן מתכון איך עושים? לא, פה אותו תוספת מביא תשובה סגאוינים איך עושים חרוסת. רבותיי, באה הגמרא, ונקרא את הגמרא בפנים, גמרא במסכת פסחים, דף קט"ז. תניא קבוצי דרבי יוחנן, ת
תבלין זכר לתבן, חרוסת זכר לתית. אומר רב לוזו ברב צדויק, כך היו אומרים תגרי חרך שבירושלים, בואו ותלו לכם תבלין למצווה. אותם אנשים שנקראים בשם תגרי חרך בירושלים, היו רבותיי, צריך להוסיף בחרוסת עוד משהו, לא קשור לא לשיר השירים, ולא קשור לא להשקדים, יש עוד תבלין אחד שמוסיפים. מה מוסיפים? תבלין. איזה תבלין? כותב שם הראש וכותב הריף, התבלין שמוסיפים זה קינמון וזנגוויל. ברוך השם, רבותיי, הערב אני רואה כולם מלקקים את האצבעות. יש אוכל ברוך השם. גם זנגוויל וגם קינמון. מה? קינמון מופיע בשיר השירי? לא מופיע, כנראה בגלל שאין זנגוויל. בכל אופן, משום מה, גם קינמון מופיע בשיר השירים. לא מביא את השיר השירים הזה, גם גפן מופיע שם, וגם דודאים. זה לא מופיע במתכון, מה אני יכול לעשות? במתכון מביא תוסטות את שוב הסגאוינים, לא מביא לא דודאים ולא גפן, למרות שאנחנו גם מוסיפים יין לתוך החרוסת הזה. ברוך השם, רבותיי, יש לנו כאן מתכון שלם, איך עושים חרוסת בלילה הזה. רבותיי, תנסו להסביר לי. מה הביא את תוספות? להסביר לנו איך עושים חרוסת. מה קרה? הגמרא אומרת חרוסת, הגמרא אומרת מה? מצווה, זכר לתפוח, אתה אומרת הגמרא, אתה עושה שיהיה חמצמת. אם אתה אומר זכר לתית, תערבב בו הרבה ירקות שיראה עווה. איזה ירקות? תכניס בטטה, תכניס קישואים, קולרבי, צנון, כל מה שבא לך רק שיראה עווה. הגמרא אומרת לך איך עושים שיראה עווה? תכניס ירקות, אומר הרשב"ם, שיראה עווה. בתוס אומר, רגע, רגע, אתן לך מרשם, איך עושים את זה? מכניסים תאנים, מכניסים רימונים, מכניסים תמרים, הכל מכניסים מה שכתוב בשיר השירים. רבותיי, מה הולך כאן? מה החידוש הגדול שתוספות נרעש להסביר לנו איך עושים חרוסת? אומר, אל תשכח גם להוסיף שקדים, זה לא מופיע בשיר השירים, שקדים צריך להיות בפנים. אומרת הגמרא, רגע, רגע, יש עוד שני תבלינים צריך להוסיף. שכחת, דברים חדשים, זנגוויל וקינמון, גם את זה צריך להכניס. רבותיי, פלא מופלא מה שמונח כאן. התוספות בדף קוף תזיין, אם אני לא טועה, לא? בואו נראה בפנים, איפה הופיע התוספות? תוספות אמרת. בואו נראה תוספות, קוף תזיין, דיבור המתחיל צריך. רבותיי, אל תראה את זה לאשתך את התוספות. טוב, את החרוסת הגברים עושים, את המרור נותנים לאישה לעשות. טוב, רבותיי, בואו ננסה להבין את יסודם של דברים, שלב אחרי שלב, ונלך לשלב הבא. בכל מצב בליל הסדר אנחנו עושים מסובין. ארבע כוסות, מסובין. מצה, מסובין. מגיעים למרור, שם לא עושים מסובין. לא עושים? בן חורין אוכן חיין ובוכה? זה לא חסה. אוכלים למחרים חיין. חיין זה לבן, שאתה בוכה שלוש פעמים, פעם אחת שאתה קונה אותו, פעם אחת שאתה מגרד אותו, ופעם השלישית שאתה אוכל אותו. נו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הביא עלינו מלחמת איראן-עיראק, ואז פחדו שיזרקו עלינו טילים, אז הביאו לנו מסכות אבך. אז אמרו לנו, תשמע, תשתמש בזה לפחות גרד את החריים, אז לא תריח את הסירחון. לפחות זה הרווחנו מכל העניין הזה. בכל אופן, למדים אותנו רבותינו, הנה יש לך פעולה, לקחת ריים לבן, וזה אתה בוכה כמו שצריך. איך אתה יכול לפקוד בליל הסדר? אתה סוחב מסובין לאכול חריים? אז זה אתה לא עושה מסובין, יושב ישר. כן עושה הלל בזמן שביס המקדושו יוקה היום. מה עשה הלל? היה כורך מצה ומרור ואוכלם ביחד לקיים מה שנאמר על מצו שמרורים יאכלו. אז מה אתה עושה? לוקח רעין ביחד עם, לוקח חזרת ביחד עם מצה, כורך אותם ביחד, מטבל את, את המרור בתוך החרוצת, מצמיד אותם ועושה מסובין. רבותיי, לא מבין. אתה יכול לעשות מסובין כשאתה אוכל חיים? מה מונח כאן? אם אתה מבין שאתה אוכל מרור לבד, אתה לא עושה מסובין. אתה אוכל מצה, אתה כן עושה מסובין. אז למה שאתה אוכל מצה ומרור, אתה כן עושה מסובין? תשתמש במרור, אל תעשה מסובין. לא. מצה לבד זה בני חורין, תעשה מסובין. מרור לבד זה צרות, אל תעשה מסובין. אבל אם אתה כורך מצה ביחד עם מרור, שזה איסורים ביחד עם גאולה, תעשה מסובין. אומר לך, תעשה שתי דברים הפוכים. כך מרור שזה רע, וכך מצא שזה גאולה, תיקוח אותם ביחד, תעשה מסובין. מה הולך כאן בליל הסדר? רבותיי, הגענו לקטע האחרון, שמנו בעזרת השם
נתחיל לסגור קצוות. הרמב״ם בחמץ ומצה פרק ח' הלכה ח', כותב הרמב״ם דבר חידוש, חידוש עצום רבותיי. אדם שאוכל היום, אומר הרמב״ם, אוכל מצה, ובכזית הראשונה אחרי שהוא אומר המוציא ועל אכילת מצה, אומר הרמב״ם, לוקח את המצה ומטביל אותה בתוך הרוסת. פלא מופלא, אנחנו אפילו מלח לא שמים על המצה שיהיה טעם של לחם עוני. אומר הרמב״ם, כזית הראשונה אתה מטבל אותו בתוך הרוסת. כך אומר הרמב״ם. כותב הרייבד, וזה הבל. לקחת מצה ולטבל אותה בתוך הרוסת, אומר הרייבד, זה הבל. שאלתי תימנים, האם נוהגים בזה עד היום? אז אחד אמר לי, מה פתאום? באתי לשיעור אחר, שאלתי, אומר התימנים, בטח. התברר שיש שתי שיטות בתימן. השמים לא מטבילים, הבלדים מטבילים. ככה אמר לי אחד, בשתי מקומות שמעתי שני דברים, אז הסבירו לי את זה. השמים לא מטבילים, הבלדים מטבילים. הרייבד כותב על זה, וזה הבל. מה זה זה הבל? מופיע בטור בסימן תף ההנהי, בשם אחד מרבותינו הראשונים, ספר המנהיג, שמשמע כנראה את השיטה הזאת, שסוברת שמטבילים את המצה בתוך הרוסת, וכותב, אומר, אני לא מבין. ועוד הוא אומר, מצה זכר לחירות, וחרוסת זכר לטית, ואיך התחברו זה עם זה? שואל ספר המנהיג, איך אתה לוקח מצה שמסמלת את החירות, והולך ומטבל אותה בחרוסת שזה סמל לטית, איך אתה מחבר את זה ביחד? חירות ביחד עם טית לא הולך ביחד. כך שואל הספר המנהיג. נו, השאלה היא לא כל כך קשה, כי אתה לוקח מצה וכורך אותה ביחד המרור, ואתה אוכל אותם ביחד. אתה רואה שאתה כן עושה את הפעולה הזאת. אומר ספר המנהיג, ועוד, איך תיקח מצווה מדאורייתא של מצה, ותבטל את הטעם של המצה בתוך הרוסת שהיא מדרבנן? הרי המצה היא מדאורייתא. אתה לוקח את המצה הזאת, מטביל אותה בתוך הרוסת מדרבנן? איך ייתכן דבר כזה? בא הרייבד ואומר מה שאומר הרמב״ם, זה הבל. כך אומר הרמב״ם, הרייבד. רבותיי, אנחנו מנסים להבין מה מחלוקת הרמב״ם והרייבד. שאלה אחרונה במקבץ, לפני שנתחיל להסגור קצוות. בפרשת שבוע שעבר, או לפני שבועיים, פרשת שמות, משה רבינו נשלח לגאול את ישראל. הוא נשלח לגאול את ישראל, הוא מגיע לפרו, פרו אומר, אל תפריעו לעבוד, לכו בחזרה, תנו לעם לעבוד. מיד פרו אומר, מה? הם רוצים שחרור? אין שחרור. עכשיו יש תוספת. עד עכשיו קיבלתם חומרי בניין ועשיתם לבנים. אין, מעכשיו תבן תקוששו. תקוששו קש לתבן. אין דם, נרפים אתם, נרפים. כך הוא אומר, בעם ישראל רחמנא ליצלן, נאלץ לקשש גם תבן. ומי שלא היה לו תבן, מה עשו? אומרים חז"ל, לקחו לו את הילדים, ומה עשו עם הילדים שלו? שיקו את הילדים שלו באמת הבניין. כל אחד צריך לעשות מתכונת לבנים, 20 לבנים. אז הוא גמר את זה איכשהו. עכשיו לא גם אתה צריך להביא תבן, אין לו תבן. הוא צריך לחפש תבן, כשהוא השיג את התבן, צריך לעבוד. הוא לא הספיק, עשה רק 12 לבנים. חסרים לו 8 לבנים. מה עשו? תפסו ילד שלו, בן כמה יש לך? 12? תפסו אותו, הרגו אותו, שמו אותו בתוך חמת הבניין. בן 12 בדיוק מספיק לגודל של 4 לבנים. תפסו ילדים, שיקו אותם מהמת הבניין. בא משה רבינו, אומר רבנו שלם, תראה מה שהולך כאן. מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה, ועצה לא הצלת את עמך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה תראה, אשר יעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, ביד חזקה יגרשם, אתה תראה, הוא יגרש אותם. אני אעניש אותו על זה. אני לא מבין, מה אתה אומר, יעניש אותו על זה? שואל אבא סלבי, אומר, מה יעניש אותו על זה? משה רבינו שאל שאלה, רבנו שלם, תסביר לי, קראת לי כדי לגאול את ישראל, אני שליח לגאולה. אם אני שלח לגאולה, הייתי בטוח שאני בא, אומר לפרעה, שלח אני, אומר לי לא, לא, מחר בבוקר, בומבה, מכה דם. לא, שום דבר לא. אתה שולח אותי בחזרה, מכביד עליהם את העול. חודשיים משה רבינו לא חזר לפרעה. כי משה רבינו, אומרים חז"ל, הגיע בליל תתוו או בתתוו בחודש ניסן. המכה הראשונה, מתי התחילה? רק חודשיים אחרי זה. הרי המכות נמשכו על פני 10 חודשים. אז שנה שלמה זה נמשך, משפט המצרים במצרים 12 חודש, שנתיים היה הפוגה, מאז שמשה רבינו נגלה לפרעה, עד שהוא בא פעם נוספת.
חודשיים העבידו את בני ישראל למצוא גם קש. משה רבנו שאל שאלה, הוא לא קיבל תשובה, אני אעניש אותם. מה ענית לי שאתה תעניש אותם? שאלתי, למה מאז שבאתי אל פרעה, הרה לעם הזה? היית אומר לי ללכת רק עוד חודשיים, ואז תכניס להם מכות. וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו אני השם. אומר רש"י, דיבר איתו דיבור קשה. אמר לו, אלוקים זה מידת הדין. על שהקשה לומר למה הראותה, דיבר איתו הקדוש ברוך הוא. ואמר לו, וידבר אלוקים. ומה התשובה? ויאמר אליו אני השם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, מה שאתה רואה דין, הכל רחמים. רבותיי, אנחנו רוצים עכשיו להיכנס ולהסביר את הדברים אחת לאחת ברעיון נפלא ביותר. את הרעיון שנביא עכשיו מופיע בספר ירח למועדים במאמר חב"ד. הוא כותב רעיון נפלא ביותר. בעל האדרת רבי אליהו דוד, רבינוביץ' תאומים, היה אחד מענקי הדורות. בספר מקראי קודש בחלק ב' מביא המקראי קודש מה שאמר האדרת על מחלוקת הרמב״ם והרייבד, האם לוקחים את הכזית הראשון של המצה ומטבילים אותו בחרוסת. הרמב״ם אומר, לוקחים את המצה ומטבילים בחרוסת, הרייבד אומר, זה הבל. אומר ספר המנהיג, איך אתה יכול לחבר בין שניהם? זה חירות וזה שיעבוד, איך תחבר בין שניהם? זה דאורייתא, זה דרבנן, איך תבטל אחד משניהם? שאלת ספר המנהיג בטור סימן תף עיני. אומר הספר מקראי קודש חלק ב' עמוד קוף עין ב', מחלוקת הרמב״ם והרייבד בענייני המצה והחרוסת, אומר האדרת, תלוי במחלוקת הרמב״ם והרייבד בהלכות תשובה. מפסח הגענו להלכות תשובה, נו זה לא רחוק, אוטוטוט אנחנו כבר שוב פעם מראש השונה. מה הקשר בין הלכות תשובה לבין חרוסת? כותב האדרת רעיון נפלא. הרמב״ם שואל, מה פתאום הקדוש ברוך הוא העניש את המצרים במצרים? הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יסחה ברסו להם ועבדו ועינו אותם, וגם את הגוי אשר יעבודו. דן אנוכי, שואל הרמב״ם, על מה אתה מעניש אותו? הקדוש ברוך הוא שלח את המצרים במצרים לעשות צרות לעם ישראל. הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יסחה ועבדו ועינו אותם. שואל הרמב״ם, אז מה אתה מעניש אותו? מה אתה מעניש אותו? הוא עשה בדיוק מה שציווית אותו, אז מה מקיע לו עונש? וגם את הגוי אשר יעבוד אותן אנוכי? שואל הרמב״ם. אומר הרמב״ם, נקרא את הדברים שלו בפנים. וכן המצרים, כל אחד ואחד מאותם המצירים והמראים לישראל, אילו לא רצה להרע להם הרשות בידו, שלא גזר על איש ידוע, אלא הודיעו שסוף זרוע עתיד להשתבד בארץ לא להם. הקדוש ברוך הוא לא נתן רשימה שמית, ואמר מוסטפה ירביץ ליעקב, ונסראללה יסביק למשה, ועבדאללה יביט לדוד. לא, הוא אמר, רבותיי, הם ירדו אצלכם ויעברו עינויים. כל מצרי יכל לומר, אני לא מענה יהודי. לא מענה, למה אני צריך לענות אותו? לא רוצה לענות אותו, אין לי זמן בשביל זה, שילכו לחיים טובים על שלום. כל מצרי שבחר לענות יהודי, על זה מגיע לעונש, יכלת לברוח מזה. דברי הרמב״ם. הרייבד אומר, לא, אתה יודע על מה יענישו אותם? על מה שהם עשו לעם ישראל לא מגיע להם עונש, כי הם שליחי בדין כביכול. שליח בדין שמרביץ למישהו, מגיע לו עונש? לא. אבל אם שליח בדין הכניס לו מהצד עוד שתי סתירות, על הדרך, אז זה מגיע לעונש או לא? ודאי שכן. על מה שאמרו לך לעשות, מגיע עונש. אבל אתה יודע מה, אני כבר מכניס לך 39, עוד שניים לכינוח. מה זה, מה אתה מרביץ? 39 התירו, שתיים לא. אומר הרייבד, הקדוש ברוך הוא כתב בתורה, ועבדו ועינו אותם. הקדוש ברוך הוא לא אמר לשחוט ילדים, הקדוש ברוך הוא לא אמר לקחת ילדים ולזרוק אותם ליאור, הקדוש ברוך הוא לא אמר לקחת ילדים ולשקע אותם במת הבניין. זה רעיון שהמצרים עשו. על מה שהמצרים עשו, על זה תקבלו את העונש. על ועבדו ועינו אותם, זה נאמר בברית בין הבתרים. אבל התוספת שעשו מעצמם, על זה מגיע העונש. מחלוקת הרמב״ם והרייבד. אם ככה, אומר האדרת דבר נפלא. הרמב״ם סבר שבקושי השיעבוד
מה שהם הוסיפו לחטוא, והוסיפו מוות, והוסיפו לשקיע הילדים במת הבניין, היה לטובתם של ישראל. ולפי שהיה לטובתם של ישראל, לא יענשו המצרים. למה? לפי שעשו דבר זה, יצאו לחירות קודם זמנם. עם ישראל יצא לחופשי בגלל השיעבוד הנוסף שעשו להם המצרים. הרייבד אומר לא ככה. הרייבד אומר לא, שקושי השיעבוד לא נגזר עליהם. ולכן היות והמצרים עשו את זה, הם יקבלו על זה עונש. אומר על פי זה כותב האדרת, הרמב״ם סובר לקחת מצה של חירות ולהדביל אותה בתוך הרוסת. למה? היות והקושי לשיעבוד היה לטובתם של ישראל. והחרוסת מסמלת את עתיד, אם החרוסת מסמלת את עתיד והמצה מסמלת את החירות, קח את המצה שהיא סמל החירות, תדביל אותה בתוך החרוסת. למה? שאלמלא היה חרוסת, לא היה מצה. כי כל מה שיצאנו בחיפזון ממצרים כתוצאה ממה זה בא? זה בא מהחרוסת. אז אתה לוקח מצה בידיים ואתה אומר מצה זו שאנו אוכלים. למה? כי לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ ויצאנו לפני הזמן. מה פתאום יצאת לפני הזמן? יצאת לפני הזמן בגלל שלקחו את הילדים שלך ושיקו אותם בתוך המת הבניין. יצאת לפני הזמן כי לקחו לך את הילדים וזרקו אותם לים. שקלל הקדוש ברוך הוא את הכל, הוא חישב את הקץ והוציא אותך מקודם. יוצא שכל היציאה שלך ממצרים כתוצאה ממה באה, היא באה מקושי השיעבוד שעשו לך, מזה אתה יוצא ממצרים. אומר הרמב״ם, אתה לוקח את המצה, תזכור שיצאת ממצרים לפני הזמן. אם יצאת לפני הזמן, איפה זה בא לידי ביטוי? בגלל החרוסת. הרייבד סובר שלא בגלל זה. לא בגלל ששחטו לנו את הילדים ושמו אותם במת הבניין. אומר, על זה יענשו המצרים. אלא מה? סיבות אחרות. בזכות נשים צדקניות, בזכות יצחק אבינו, הבאנו הרבה סיבות. לכן הוא אומר, לא לוקחים את המצה ולא מדבילים בחרוסת. כך מסביר בעל האדרת את מחלוקת הרמב״ם והרייבד, מצה בחרוסת, בקשר לענייני תשובה. רבותיי, מלא הדברים, נוכל להסביר שאלה נפלאה של הצלח. בא הצלח במסכת פסחים, ושואל אמר רבי גמליאל, כל שלא אמר שלושה דברים האלה בפסח לא יצא ידי חובתו, מה זה פסח מצה ומרור? שואלים כולם, מה זה פסח מצה ומרור? זה לא הסדר. מהו הסדר? מרור, פסח ומצה, קודם והם מררו את חייהם, אחרי זה בא פסח, אחרי זה בא מצה, מה פתאום פסח מצה ומרור? אומר הצלח פשוט מאוד, אם היה כתוב מצה, מרור, פסח ומצה, זה כשעם ישראל יוצא אחרי 400 שנה. אם היית יוצא כעבור 400 שנה, אז היית אומר מה הסדר? בואי מהרו את חייהם. אחרי זה פסח, אחרי זה מצה, אבל אתה יודע שזה לא היה ככה. איך היה? עם ישראל יצא בגלל שמררו את חייהם וקושי השעבוד השלים. אתה אומר בליל הסדר, פסח ומצה. איך יכול להיות שאכלנו פסח ומצה אחרי 210 שנים? היינו צריכים לאכול את זה אחרי 400 שנה. אתה יודע מה התשובה? מרור. אמר רבי גמליאל, כל שלא אמר שלושה דברים האלה בפסח, לא יצא ידי חובתו. כי עלינו לדעת שמה שיצאנו לפני הזמן, היה בגלל המרור, הוא הוציא אותנו לפני הזמן. אז איזה סדר אומרים? פסח, מצה ומרור, זה הסדר. כי המרור הוא זה שהוציא אותנו ממצרים לפני הזמן. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. משה רבינו בא ושואל את הקדוש ברוך הוא שאלה. ריבונו של עולם, תסביר לי. אם אני שליח לגאולה, מה פתאום מהרגע שהגעתי, מה ניתה התוצאה? בא פרעה ומכביד את העול. אם אני גואל, מה פתאום הכביד העול? היית צריך להביא אותי אחרי שנגמר כל הצרות, ואני אשחרר. התשובה לכך אומר לו הקדוש ברוך הוא, וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו אני השם. מה פירוש הדבר? רבותיי, בואו נלמד קטע קצר בדברי הגאון מווילנה, בביאור גמרא במסכת ברכות. לעולם יאדם רגיל לומר, כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. מאיפה למדו את זה? מאיפה למדו שאדם צריך לומר, לעולם יאדם רגיל לומר, כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. מאיפה למדו את זה? אומר הגאון מווילנה בפסוק הראשון בפרשת שבוע יאירו, וידבר אלוהים אל מוישה ויאמר אלו ואני השם, וידבר דיבור קשה אלוהים דיבור קשה מידה סדין ויאמר אלו ואני השם. אומר הגאון מווילנה, פירוש
שאף שהמעשה הוא באלוקים, אף שאתה רואה כאן מידת הדין מתוחה, המחשבה היא בהוויה והכל אחד. אומר הגאון מווילנה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה שואל שאלה, למה ראות על העם הזה? למה רע? אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא רע. גם מה שנראה לך אלוקים, הכל זה רחמים. וידבר אלוהים אל מוישה ויאמר לו, ואני השם. מה שאתה רואה דין, הכל זה לא דין, הכל זה רחמים. יוצא שהעניין של הגאולה, מאיפה באה, מה התשובה של הקדוש ברוך הוא למשה רבינו? אתה שליח לגאולה, וזה הגאולה. הקושי השיעבוד של התבן, זה חלק מהגאולה שעם ישראל יגאל במצרים. מופיע בכתבי הגריז מבריסק, מופיע, תסתכלו בסוף בפרשת בוא, אומר דבר נפלא ביותר. אומר הרב מבריסק דבר נפלא, אנחנו אומרים בליל הסדר שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ. מה זה חישב את הקץ? הזמן שהיינו צריכים לצאת ממצרים זה 400 שנה. רבותיי, לקח הקדוש ברוך הוא משקל שרק הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו יכול לעשות את זה. ומה עשה? כל צער שלא נגזר עליהם, לקחו ילדים ושחטו אותם, לקח הקדוש ברוך הוא את כף המוזניים והוסיף את זה לכף המוזניים של השיעבוד. לקח הקדוש ברוך הוא ילדים ששיקו אותם בעמת הבניין והוסיף את זה לתוך המשקל. נערם על המשקל צרות וצרות וצרות, עד שכל המשקל הזה הגיע ל-400 שנה. הקדוש ברוך הוא לקח את כל קושי השיעבוד והשלים את זה לקראת 400 שנה. מה עשה עוד הקדוש ברוך הוא? הביא לכל אמא יהודיה ללדת 6 ילדים בקרס אחד. אז מה התוצאה של 6 ילדים בקרס אחד? הוא גם הגביר את כמות האנשים שעבדו עבודת פרך. אם עם ישראל במשך 400 שנה היה צריך להגיע לסכום מסוים של 60 ריבו, עשו את ה-60 ריבו בכמה זמן? ב-200 שנה עשו 60 ריבו. ב-200 שנה הוכפלו, כי ילדו 6 בקרס אחד. אז הוכפל גם מספר האנשים, ומספר האנשים שהוכפל הגביר את השיעבוד. עבדו יותר אנשים ביום ובלילה, עבדו יותר אנשים בכמות, עברו אנשים יותר בשעות, הכל נכלל בשקלול, יצאו 190 שנה קודם. יוצא שהחרוסת היא זכר לתפוח. מה אומר לנו התפוח? ילדו 6 בקרס אחד בשדות, בלי תנאים של בית חולים, בלי מילדות, השאירו את הילדים בשדות. אמאות צריכות להשאיר ילדים בשדות, איזה הרגשה לאמא שמתמתקת מהילדים שלה. הצער הזה של האמא שצריכה להשאיר את הילד בשדה, גם זה עולה על המשקל. אומר לנו הגמרא, הטבח, החרוסת, זכר לתפוח שילדו בשדה, וזכר לטיט שאין לך מלאכה קשה מנטיט. אומר תוספות רבותיי, אתה יודע ממה עשוי טיט? טיט עשוי מכנסת ישראל, מזה עשו טיט. טיט עשו מקש, אומר נכון, אבל כשלא היה קש, מה עשו המצרים? לקחו ילדים ושמו אותם בתוך חמת הבניין. לקחו ילדים ושמו אותם בתוך קירות הבית. אומר תוספות, אתה יודע ממה עושים חרוסת? חרוסת עושים מכל מה שכנסת ישראל נמשלה בו. תאנה ורימון ותפוח ואגוז, הכל מכניסים. למה? כי כשלא היה טיט, מה הכניסו בקירות? הכניסו את כנסת ישראל. אז תוספות לא כותב תפריט, כופו לא כותב מרשם, תוספות לא כותב מתכון איך עושים חרוסת. תוספות מסביר לנו שעושים טיט צריך להכניס את כנסת ישראל בתוך החרוסת הזאת. למה? כי כשלא היה ילדים, לא היה בטון, לא היה טיט, מה עשו? שמו ילדים בתוכו. אומר תוספות, תכניס בחרוסת את כל הסימנים של כנסת ישראל, את התפוח ואת האגוז, את הכל תכניס. אומר תוספות, אבל אל תשכח עוד דבר אחד. אתה יודע מה צריך להכניס עוד בפנים? שקדים תכניס גם כן בפנים. למה שקדים? אומר שקדים לא מופיע בשיר השירים. אומר תוספות, אתה יודע בשביל מה שקדים? כי הקדוש ברוך הוא שקד על הקץ. הקדוש ברוך הוא שקד להוציא אותנו לפני הזמן. אז הוא שקלל את כל התאנים ואת כל הרימונים ואת כל התמרים ואת כל האגוזים שנכנסו בתוך עתיד, ושקלל את הכל כדי להוציא אותנו ממצרים לפני הזמן. אז הכל נכנס בתוך החשבון. אם ככה רבותיי, עכשיו נבוא לדברי רבי יוחנן. אומרת הגמרא,
אל תשכח להוסיף עוד שתי תבלינים. מה זה שתי תבלינים? אל תשכח לשים קינמון וזנגוויל. מה זה? זכר לתבן, אומרת הגמרא. זכר לתבן. זה לא מופיע, זנגוויל לא מופיע בשיר השירים. קינמון עוד כתוב, זנגוויל לא כתוב. אומרת הגמרא, זכר לתבן. מה תבן קשור לעניין? רבותיי, אחרי שכבר עשו טיט, בא משה רבינו אומר, מאז באתי אל פרעה, מה נהיה עונש נוסף? עכשיו צריכים להוסיף להם עוד עונש. מה עונש? הם צריכים לקושש קש לתבן. קש לתבן? צריך לעשות גם זכר לקש לתבן. מה עושים זכר לקש לתבן? מוסיפים גם זנגוויל. מוסיפים גם קינמון, כי זה מזכיר לך את התוספת של הקש. מה משה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, נהיה רע. אומר הקדוש ברוך הוא, נהיה רע. אלמלא הייתי עושה את זה, הייתי צריך להתעכב עוד זמן. כי עדיין המשקל לא הגיע למצב שאני יכול לשחרר אותם. הבאתי אותך לגאול אותם, בגלל שהבאתי יוכבד השיעבוד עוד יותר, אז היה חיפזון יותר מהר. החיפזון של יציאת מצרים היה יותר מהר. אז בזכותך הזדרזה הגאולה. אומר הספר ירח למו ידים, לא רק שהזדרזה הגאולה. בזכותך היה עוד דבר. חז"ל אומרים כך כתוב בזוהר ובארי הקדוש, שאם עם ישראל לא היה יוצא ממצרים באותו זמן, לא היה לעם ישראל תקנה. למה לא היה תקנה? כי היו נופלים בתוך שער ענון ואין להם שום תקנה. הגיעו לממתת שערי תומה, עוד שער אחד, אין את מי להוציא. הקדוש ברוך הוא משה בנו, לך תוציא אותם. הוא מכביד את השיעבוד, הוא מוציא אותם בזריזות כדי שלא ישקו בתוך ממתת שערי תומה. אומר בעל הגדה, מצא זו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצעיקם של אבותינו להחמיץ. אומרים רבותינו, מה זה בצעיקם של אבותינו להחמיץ? בצק זה ראשי תיבות של אברהם, יצחק ויעקב. איך מגיע לבצק לאברהם, יצחק ויעקב? א' כל, כי בכל אחד מהם יש עוד אחת מאבות הקדושים. בבית יש לך את הבית של אברהם. בצדיק יש לך את הצדיק של יצחק. בקוף יש לך את הקוף של יעקב. אבל בצק הוא גימטריה של 192. אומרים רבותינו בתורת החסידות, 192 זה ראשי תיבות של שלושת האבות הקדושים שהתברכו בכל מכל כל. כן יברך אותנו. אם תחבר בכל מכל כל, תחבר את שלושתם ביחד, הגעת למספר של 192. מצא זו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. אם חס וחלילה זכות האבות הייתה מסתיימת כי היינו שוקים בשער הנון, לא היינו יוצאים משם. איזה נס קרה, הנס הגדול, שמה? שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. כי אם הבצק שלהם היה מוחמץ, לא הייתה לנו תקנה. יוצא שיצאנו בזכות מה? יצאנו בזכות קושי השיעבוד של ישלים. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. בכל עבודת ליל הסדר, בכל עבודת ליל הסדר, אנחנו עושים דבר והיפוכו. לוקחים יין ועושים איתו הסבה. היין עם ההסבה צריך להיות יין אדום. לוקחים כרפס שמשמל סמך עבודת פרך, מדבילים אותו במי מלח, ומה עושים איתו? הדבלה, שהוא סמל למלכות, הוא סמל לחירות. לוקחים מצה, אומר הרמב״ם, ומדבילים אותה בחרוסת. לוקחים מצה ביחד עם הרור, ואוכלים אותה בהסבה ביחד עם חרוסת. דבר והיפוכו בכל ליל הסדר. לומר לנו שבסיום ליל הסדר הגענו להכרה שאין מושג של רע, כי כל רע שעבר על עם ישראל במצרים הביא את הגאולה. בזה שלקחו ילדים ולקחו את הילדים ושיקו אותם בתוך חמת הבניין, בזה שלקחו ילדים ושחטו אותם, זה הביא את הארבע כוסות של חירות שאתה מייסד בליל הסדר. הסמך פרך שעבדו במצרים, זה מה שהביא לנו את יציאת מצרים לפני הזמן. היציאת מצרים לפני הזמן בסמך פרך, אתה עושה הדבלה סמל לחירות. הדבלה סמל לחירות בחרוסת שהיא סמל העבודה. אומר הרמב״ם, קח מצה של גאולה ותדביל אותה בחרוסת. למה? כי כל מה שיצאת בחיפזון כתוצאה מהחרוסת הזאת. אומר לנו תוספות בשם תשובת הגאונים, שאתה עושה חרוסת, תכניס את כל כנסת ישראל בפנים. תכניס את התאנה, תכניס את הרימון, תכניס את התמר, תכניס את האגוז.
אבל דבר נוסף, אומר תוספות, אל תשכח להכניס שקט בתוכו. למה שקט? כי הקדוש ברוך הוא שקד על הקץ והוציא אותך לפני הזמן. יוצא שכל מה שהכניסו את כנסת ישראל בתוך הלבנים, הכל היה כדי להוציא אותנו לפני הזמן. כל ליל הסדר אתה עושה דבר והיפוכו, כדי להסביר לנו שכל יציאת מצרים הייתה כשהגענו להכרה, בסוף יציאת מצרים, שכל מה שעברנו במצרים היה לטובתנו. אם ככה רבותינו, מה? עכשיו אל תביא, תביא, אנחנו נגמור את השיעור עוד 5 דקות, תביא, לא עכשיו. עוד 5 דקות אני גומר. כן. כן, מה שאתה אומר כתוב ברמב"ן, זה לא כתוב בגמרא. זוהר, אני לא יודע. אתה הבאת גמרא, ריבונו. שבוע שעבר לא אמרת זוהר. גם אני לא ידעתי. אז יופי, אז אני מסכים איתך, אתה יכול לשבת. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכהן גם ידורי. כן. ויאמר ידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. אומר ארגו מבינה, כאן, אתה לומד, וידבר אלוקים דיבור של דין, ויאמר אליו, אני השם. כל מה שעובר על עם ישראל, הכל לטובה. כי במידת הדין יש לך הוויה. מידת הדין היא מידת הרחמים. לא ידע, הקדוש ברוך הוא גילה לו את זה. זה היה גילוי. הוא חשב שיש דין, מענישים אותה. מענישים אותה, מגיע הדין. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה שואל? למה הוספתי להם קש? למה הוספתי להם להקשות? הכל זה רחמים כדי להוציא אותם קודם. הכלל נודע ממשה רבנו נודע הכלל. מכאן אתה לומד את הכלל. רבותיי, אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא. אם ככה, בוא נקשור את כל הקצוות. למה אנחנו מגיעים בליל הסדר? ליל הסדר הוא הלילה שמביא אותנו אל המסקנה שכל קושי שעובר יהודי במהלך החיים שלו, ואין לך יהודי שבמהלך החיים שלו לא שואל שאלה, למה ראה אותה? הוא לא שואל למה ראה אותה לעם ישראל, הוא שואל למה ראה אותה לי. למה ריבונו של עולם אין לי פרנסה? למה ריבונו של עולם לא הולך לי להתחתן? אחד בוכה, למה ריבונו של עולם הולך לי להתחתן? לכל אחד שואל את השאלות שלו בלמה הרי אותה. השאלות הן עד אין סוף, למה אין לי ילדים ולמה יש לי ילדים. כל השאלות שכל אחד שואל. וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. אל תחשוב רגע אחד שזה דין. וידבר בדיבור קושה, אלוהיקים בדיבור קושה, ויאמר אלוהו אני השם. גם אם נראית לך עשייה במיד הסדין, במחשובה, הכל מידה סורח עמים. יוצא של ליל הסדר, כל הפעולה שאנחנו עושים בליל הסדר, הכל דבר והיפוכו באותו דבר. לוקחים יין, עושים בו הסבה. היין, זכר לדם. לוקחים כרפס, מדבילים אותו. כרפס תמך פרך. במה? בהדבלה שמסמלת חירות. מצא, אתה לוקח מצא סמל לחירות, מדביל אותה בחרוסת, אומר הרמב״ם. אתה לוקח מצא ומרור ביחד, עם חרוסת ועושה הסבה. איך אתה יכול לעשות הסבה? כי היום כשגמרנו את יציאת מצרים אנחנו יודעים שכל המרור ביחד עם החרוסת הוא הביא את המצה, הוא הביא לנו את הגאולה. עכשיו אנחנו יכולים לקחת ולשכב על הצד ולומר שהכל לטובה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא אני רוצה לסיים רק בדבר אחד, והדבר הנפלא שאני רוצה לסיים שמעתי אותו בשם יהודי שקראו לו רב זלמן בריזל. כך מישהו אמר לי בשמו. היה יהודי מירושלים, אחד מחשובי חסידי קרלין. כך אמרו לי, לא הכרתי אותו, נפטר לפני כמה עשרות שנים. רב זלמן בריזל זה פעם עמד בשבע ברכות של אחד מהנכדים שלו. כך אני אומר, עדות שמיעה, הנאמנים עליו דבריו, גם אם זה לא זלמן בריזל, אלא מישהו אחר, הדברים יפים כשלעצמם. רק הוא אמר שם, אני חוזר מצטט, לומר האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. שאל רב זלמן בריזל שאלה. היהודים בבוקר, כך אומר בבית מדרש שהוא ישב, היהודי קם בבוקר, אומר מוידיאני, בא לבית הכנסת, הוא כנראה קם ב-4:30, הוא לא אמר, נותן לסף בבינה ב-12:10, כמו פה כאלה, שלא רואים את האור לפני 12. הוא כנראה קם ב-4, פתח את היום ב-4 בפתח אליהו ותהילי, מה עושים על הבוקר? יש בסמדרש, יש מיכה, ויהודים ניגשו לעשות קפה. קפה,
עושים קפה, מברכים ברכות השחר, שותים כוס קפה. שלמן רמר בריזל אומר שאלה כל כך יפה, אומר, תסבירו לי. מה יהודי שותה קפה על הבוקר? אין לך דבר שהוא יותר שיגעון מאשר קפה. למה? הקפה זה הדבר הכי בלתי שכלי שיש בעולם. למה? תחליט, אתה רוצה לשתות משהו חם? אתה רוצה חם? אז תשתה תה. אתה מלא את הספל עד השלושת רבעי, ומה מוסיף על זה? חלב. מה עושה החלב? מקרר אותו. אתה רוצה איזה חם? הוא רוצה איזה קר. לוקח קפה חם, מוסיף לזה חלב שיתקרר. לוקח קפה מר, מר כלענה. מה אתה עושה לזה? סוכר. אתה רוצה מר או אתה רוצה מתוק? אתה רוצה מתוק, תשים סוכר. אתה רוצה מר, תשאיר את זה מר. תגיד, מה אתה אוהב לשתות, שחור או לבן? אתה רוצה שחור, תשתה קפה שחור. אתה רוצה לבן, תשתה חלב. תחליט מה אתה רוצה. אם אתה רוצה חם, תשתה תה. אתה רוצה קר, תשתה חלב לגמרי. אתה רוצה מר, תשתה קפה שחור. אתה רוצה מתוק, תשתה רק סוכר. אתה רוצה שחור, תשתה רק שחור. אתה רוצה לבן, תשתה... מה אתה עושה? אמר רב זלמן בריזל, יהודי קם בבוקר, אומר ריבונו של עולם, אני לא יודע מה הולך להיות היום, רק התעוררתי. אני לא יודע אם היום הזה יהיה יום חם בשבילי, או יום קר בשבילי. לא יודע אם זה יום מר, או יהיה יום מתוק. אני לא יודע אם זה יום שחור, או יום לבן. דבר אחד אני יודע, מה שאתה הולך לעשות, שהכל נהיה בדברו. זה דבר אחד. זה היסוד הגדול שאמר רב זלמן בריזל. לימדנו הכתוב יסוד נפלא, שכל מה דוד רחמנה לטבע וידבר אלוהי קים אל מוישה, ויואי מראי לו ואני השם. גם כשאתה רואה דיבור, גם כשאתה רואה אלוהי קים, הכל במיד עשורה חמים. כך מצא ביחד עם הרור, תשים בתוך חרושת ותדע, שכן עושו הלל בזמן שביסמי קדושו יקיום, היה כורך מצה ומרור ואוכלם ביחד, לקיים מה שנאמר על מצויס ומרוירים יאכלו. לימדנו הכתוב, כל הלילה הזה אתה עושה הפוך על הפוך, שתגיע למסקנה למשך כל השנה, שכל מן דוד רחמנה לטב אביד, היא רצון שנזכה לגאולה השלמה מהרה בימינו אמן.